אוקיי? אז אנחנו מחשבים עכשיו את הכמות הזאת. אז על פי חוק השרשרת, יש לנו d חלקי dt dj כוכבית du, זה כמו d חלקי du של dj כוכבית du, du dt פלוס d חלקי dv, אוקיי? dj כוכבית du dv dt. אוקיי, אז du dt מה זה? זה c. אוקיי? dv dt מה זה? זה מינוס c. לכן מה מקבלים? מקבלים שזה, החלק הזה הוא יהיה שווה זה החלק הזה כאן, אוקיי? אז למה הוא יהיה שווה? הוא יהיה שווה ל-c d בריבוע g כוכבית du בריבוע מינוס c d בריבוע g כוכבית dv du, אפשר לכתוב את זה גם du dv, אוקיי? אז עכשיו אנחנו רוצים לחשב גם אנחנו צריכים לחשב גם את d חלקי dt g כוכבית dv, אוקיי? אז זה יהיה אותו דבר, עוד פעם חוק השרשרת, אז d חלקי dt של dg כוכבית dv, אוקיי? אז מה זה? זה d חלקי du dj כוכבית dv, אוקיי? פעם הזו זה dv, du dt פלוס d חלקי dv dj כוכבית dv dv dt, אוקיי? אז אותו du dt אותו דבר זה c ו-dv dt זה מינוס c, אוקיי? זה לפי החילוף משתנים. אז מה מקבלים? מקבלים c, d בריבוע הראשון זה g כוכבית du dv, והשני זה פלוס d בריבוע g כוכבית dv בריבוע. אוקיי, אז עכשיו מה שצריך לעשות, צריך להשתמש בנוסחה הזאת כאן, אוקיי? לחשב את בעצם d בריבוע g חלקי dt בריבוע על ידי שתי הנוסחות האלה. אז זה כמו לעשות מה? זה כמו לעשות c כפול זה, אוקיי? c כפול זה, מינוס c כפול השני. אוקיי? ועל ידי זה נקבל d בריבוע g חלקי dt בריבוע, לפי הנוסחה הזאת, אוקיי? אז נכתוב את זה. אז, אוקיי, אני מוחק את זה עכשיו, שאני יודע מה אני צריך לעשות. אז זה יהיה שווה, d בריבוע g dt בריבוע, זה יהיה שווה אז יש c כפול, תמיד יש c. אז רק שכאן הלכתי קצת יותר מדי מהר, זה dv dt זה גם מינוס c, אוקיי? אז לתקן, זה מינוס c עכשיו. אז מה אני יכול לעשות? זה c כפול זה מינוס c כפול זה, אז אני יכול להוציא את ה-c בריבוע בחוץ, נכון? אז זה יהיה c בריבוע, אוקיי? זה יהיה c בריבוע כפול d בריבוע g כוכבית du בריבוע, כן, ניקח את זה, מינוס d בריבוע g כוכבית dv du, או du dv, אוקיי, זה אותו דבר, du dv, וכאן, מה יש לי? מינוס, יש מינוס כאן, אז זה מינוס d בריבוע g כוכבית du dv, או dv du, אוקיי? אמרנו שלפי משפט שוורץ זה אותו דבר, ובסוף זה מינוס כפול מינוס, אז זה פלוס d בריבוע g כוכבית dv בריבוע, אוקיי? אז עכשיו תסתכלו, אוקיי, אז עכשיו אני יכול למחוק את כל זה, אוקיי? כן, אני יכול למחוק את כל זה, ומה אני מקבל? אני מקבל שה-d בריבוע g חלקי dt בריבוע, זה שווה לזה ומינוס מינוס, אוקיי? זה כמו אמרנו du dv du, כבר שיניתי את זה לפני כן, אוקיי? אז הדבר הזה כאן זה כמו שאנחנו כותבים כאן מינוס 2 d בריבוע g כוכבית du dv פלוס זה, אוקיי. אז עכשיו אנחנו רוצים לכתוב את המשוואת גלים,
זאת אומרת, די בריבוע G חלקי dt בריבוע שווה ל-C בריבוע dj חלקי dx בריבוע בקואורדינטות החדשות uv. אוקיי? אז d בריבוע g חלקי dt זה הדבר הזה. אוקיי? לכן, יש לי c בריבוע כפול, זאת אומרת כפול זה, אוקיי? אני רק מעתיק את זה, d בריבוע g כוכבית du בריבוע מינוס 2, d בריבוע g כוכבית g כוכבית חלקי du dv, אוקיי? פלוס d בריבוע g כוכבית d v בריבוע, אוקיי? אז כל זה הוא חייב להיות שווה למה? ל-c בריבוע כפול d בריבוע של g dx בריבוע, אבל זה כבר חישבנו, זה למעלה כאן, אוקיי? אז זה d בריבוע g כוכבית du בריבוע פלוס 2 d בריבוע g כוכבית du dv פלוס d בריבוע g כוכבית dv בריבוע. אוקיי, אז הדברים האלה עכשיו הם מצטמצמים. אוקיי, יש הרבה דברים שמצטמצמים. כבר ה-c בריבוע זה ברור. אוקיי, וגם זה d בריבוע g חלקי du בריבוע וגם d בריבוע g חלקי d בריבוע. אוקיי, אז מה נשאר? אוקיי, כאן דרך אגב זה מינוס. אוקיי, קיבלנו מינוס כאן. אוקיי, אז מה שנקבל, נקבל ש אם אני אוקיי, סליחה, לא, זה פלוס, סליחה, אני מתבלבל, תסתכלו, החלק הזה שכתבתי זה d בריבוע g חלקי dt בריבוע, אז זה החלק הזה עם המינוס, וזה כאן, זה מה שכתבתי בהתחלה, זה העתקתי כמו שצריך, זה פלוס 2, אוקיי. אז מה שנשאר זה 2 פלוס 2, לכן זה 4 d בריבוע g כוכבית חלקי du dv שווה ל-0, לכן קיבלנו את התוצאה, זאת אומרת, קיבלנו שבסופו של דבר משוואת גלים, על ידי החילוף משתנים כאן, וזה החילוף משתנים שהשתמשנו, אז משוואת גלים, d בריבוע g חלקי dt בריבוע, אוקיי, הופכת להיות משוואה מאוד פשוטה בקואורדינטות האלה, היא הופכת להיות, אוקיי, אני כותב את המשוואה וזהו, אז זה d בריבוע g כוכבית du dv שווה ל-0. אוקיי, אז עשינו, אוקיי, עשינו את החילוף משתנים, אז למה המשוואה הדיפרנציאלית הזאת היא יותר פשוטה? שכאן יש רק נגזרת אחת, אוקיי? זה פעמיים נגזרת, אבל זה לא כמו שהיה בהתחלה, שבהתחלה זה היה, אתם יודעים, זה d בריבוע g חלקי dt בריבוע, שווה ל-c בריבוע, d בריבוע g חלקי dt בריבוע. אז לא היינו יכולים לעשות אינטגרציה. אבל כאן אפשר לעשות שני אינטגרציה, אחד עם u ואחד עם v. אוקיי? וזה מה שנעשה עכשיו, נעשה פתרון של משוואת גלים. אוקיי? בעצם זה כל הפתרונות. אוקיי? אז נסביר עכשיו איך אפשר לקבל פתרון כללי. אז כאן זה פתרון שאפשר להשתמש שאפשר תמיד להשתמש, אבל יש בעיה שתראו שצריך למצוא שתי פונקציות. אז אם זה במיתר אינסופי זה השיטה הנכונה והכי פשוטה, אבל בהצפה הרבה פעמים, אם זה הופך להיות קצת מסובך זה טורי פוריה, אבל השיטה הזו היא יכולה לפתור אם יש רק סכום סופי של פונקציות עם קוסינוס וסינוס, דברים פשוטים נגיד. אוקיי, אז נסיים את זה. אז עכשיו אני רוצה לעשות אינטגרציה של הדבר הזה. אוקיי, זה המשוואה שקיבלתי. אז אפשר לכתוב את זה כמו d חלקי dv, d g כוכבית du. הפכתי את הסדר, אוקיי? du dv זה כמו dv du. אוקיי, אז אני רוצה לעשות אינטגרציה של הדבר הזה. אז איך אני עושה? אני אומר שאם זה שווה ל-0, זאת אומרת שזה פונקציה g כוכבית גם של u וגם של v. ואם לפי v הנגזרת זה 0, אז המטם זה בסיסי בכללית, סליחה, באינפי 2, שאז dj כוכבית du, אוקיי, זה יהיה פונקציה פסאי אחד של u,
כן, ניכר פסאי אחד, סי אחד. אוקיי, למה? שאם אני גוזר, זה פונקציה של U, אם אני גוזר לפי V, אז אני מקבל 0, וזה כל הפתרונות, כמו שאתם יודעים. אוקיי? אז עכשיו לא, בעצם אני לא סיימתי. יש לי DJ כוכבית DU, אוקיי? שהוא שווה לפסאי אחד של U. אז מה אני יכול לעשות? אינטגרציה. אוקיי? לכן יש לי G כוכבית של U ו-V, זה האינטגרל של פסאי אחד U, DU, אוקיי? אבל צריך להוסיף עכשיו פאי של V, פונקציה של V, אוקיי? שכאן זה היה לפי זה היה לפי U, אוקיי? ה-U הוא לא כל כך יפה, אז נכתוב אותו, אוקיי? אז זה ה-U הזה, אוקיי? זה אותו U. אוקיי, אז עכשיו אנחנו קיבלנו, אוקיי? כמעט את הפתרון הסופי, יש עוד דבר לעשות, אבל זה כמעט סיימנו, אוקיי? שהאינטגרל של פסאי אחד של U, אפשר להגיד שזה פסאי של U פלוס, אז כאן זה פונקציה של V, אוקיי? וגם אנחנו לוקחים פסאי ופאי, פונקציות C2, אוקיי? אז עכשיו צריך לחזור לקורדינטות הישנות ונמצא פתרון כללי של משוואת גלים, אוקיי? אז איך נעשה את זה? זה החלק הקל. אוקיי? אז יש לנו U שווה ל-X פלוס CT, V שווה ל-X מינוס CT, אוקיי? וחוץ מזה, אנחנו יודעים ש-J של X ו-T זה G כוכבית של U ו-V, אוקיי? זה הסימונים שהשתמשנו. אוקיי, אבל G כוכבית של U ו-V, אוקיי, מה זה? לפי זה, זה פסאי של U, אוקיי, פלוס פאי של V ו-U, אוקיי, אנחנו יודעים שזה X פלוס CT, אוקיי, לפי זה ההגדרה של החילוף משתנים, והפאי הזה, זה פאי של X מינוס CT. אוקיי, אז קיבלנו את הנוסחה הכללית, שנותנת את הפתרון למשוואת גלים. מה זה? אני כותב את זה עכשיו, זה G של X של T שווה לפסאי של X פלוס CT פלוס פאי של X מינוס CT. אוקיי? ולוקחים כאן פסאי ופאי, פונקציות C2, אוקיי? אפשר למצוא פתרונות יותר כלליים, אבל ברמה שלנו אנחנו עושים רק את זה עם טורי פורייר. אבל עם הנוסחה הזאת זה יהיה זה מה שנשתמש, אוקיי? אז בעצם, אוקיי? זה הנוסחה. אז מה שקורה כאן, שצריך לפרש את זה בפיזיקה, זה כאן, המשמעות של זה, שזה סכום של שני גלים. הגל הזה, הרבה אנשים טועים, זה גל מתקדם, אוקיי? כשיש מינוס זה מתקדם, ונסביר את זה למה. וכאן X פלוס CT זה גל חוזר. אז מה שאומרת הנוסחה הזאת, היא אומרת שכל גל זה סכום, שכל גל פתרון של משוואת גלים, זה סכום של גל מתקדם וגל חוזר. אז אתם יודעים, הרבה פעמים יש רק גל מתקדם. אבל זה גם חשוב מאוד את הנוסחה הזאת, שיש מקרה של גל עומד, ואתם יודעים שזה יהיה סכום של גל מתקדם וגל חוזר, וגל עומד, למשל נגיד שזה גל שפוגע בקיר וחוזר עם אותו תדיר, שלא משנה רק כיוון השני, אז למעשה ייווצר גל עומד. זאת אומרת שזה גל שלא מתפשט, שרק זז למעלה למטה, אוקיי? ולמה? זה רק עכשיו אני חייב להסביר את זה, אוקיי? זה משהו שאתם אמורים לדעת מלפי אחד, אבל הרבה פעמים אתם לא זוכרים. אוקיי? למה? זה מתקדם. אז זה פשוט, אני עושה איזה ציור כאן למעלה ותבינו את זה. אוקיי? אז אם אני מסתכל למשל, נגיד שהגל זה פונקציה כזה, y של f של x, אוקיי? אז נסתכל מה זה y שנתחיל את זה ב-0 זה שווה ל-0, אוקיי? אז נסתכל עכשיו, אני עושה את ציור שהוא הזזה, אוקיי? זאת אומרת שגל מתקדם, אז אני טוען שזה f של x מינוס 1. אוקיי? אם יש מרחק כאן של 1. אוקיי? למה זה f של x מינוס 1? זה משהו אם אתם מסתכלים ב-1, מה זה f של 1 מינוס 1? זה f של 0, אבל f של 0 זה 0 כאן.
אוקיי? אז דרך אגב, זה משהו שלמדתם באינפי אחד, שאם מסתכלים לגרף של y של x שווה ל-x מינוס a, זה הזזה של a ימינה, אוקיי? ואם כותבים s של x פלוס a זה הפוך, זה שמאלה, אוקיי? אז בגלל זה, או אתם יכולים להשתמש בפיזיקה אם אתם רוצים, זה גל מתקדם וזה גל חוזר. אוקיי? זה גל מתקדם עם מהירות c וזה גל חוזר עם מהירות c. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור לנוסחת דלמבר ונוכיח את נוסחת דלמבר על ידי הנוסחה הזאת.